שלום כולם, כאן בועז פיילר וג'ורג'יה. אנחנו עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין 14 ל-21 בספטמבר 2019. שבוע שמתחיל עם כניסה של שני כוכבים להם מזל מאזניים. אנחנו מתקרבים אל יום השוויון הסתווי, שבו גם השמש תיכנס למזל מאזניים בשבוע הבא. השבוע הזה הוא שבוע ש... קצת רגיש מהרגיל, הוא מסתיים במרובע גדול בשמיים, מרובע משתנה. סליחה, ככה, זמן שבאמת אנחנו יכולים להגיע לכדי תובנות על זה שאנחנו כולנו חיים באותה סירה וחיים על אותו הזרם ונתונים למכות של אותם שמיים. ושאנחנו גם צריכים לפעול במשותף כדי לרפא דברים. הסימנים המשתנים יש להם אופי קולקטיבי. כשיש מרובע גדול בשמיים, מה שנקרא צלב משתנה, זה זמן שבהחלט האופי המשתנה יכול לבלוט בצורה אתגרית מעל הדברים. הכוכבים שמשתתפים פה זה הירח, מאדים והשמש, נפטון ויופיטר וסרס. בהחלט מדבר על הטבע, על רוחניות ועל פעולה אישית, אנושית, רגשית, למען הבית. אני לא יודע איך, אבל לי זה ממש מרגיש שזה מדבר על האתגרים הקולקטיביים שאנחנו צריכים להתגייס כדי לעמוד בהם, כדי שאנחנו, בני האדם והחיות והטבע, לא נמשיך להיפגע. אנחנו יכולים לפגוש בחיים האישיים שלנו כל מיני קלקולים בזמן הזה, מתוך הסיבה הפשוטה שאלו דברים שדורשים תיקון כרגע בחיים שלנו. ובמובן הזה, סוף השבוע הוא יופי של זמן כדי לשים דברים על תיקונם, כדי באמת להתקדם ולהרגיש שאנחנו הגענו לפלטו, לבסיס גבוה יותר ויציב יותר מבעבר, שהתבגרנו, שאנחנו מסוגלים לנסוע על עצמנו יותר אחריות ויותר שרם. אוי, ג'ורג'יה, מה את עושה פה? מגלשות? ביותר שרם. כן, את עושה פה מגלשות. אני מדבר על יציבות ואת עושה חוצה יציבות. האם את רוצה להגיד על משהו? את שקטה מאוד היום. טוב, הסוף השבוע הוא זמן מצוין דווקא להרגיש קצת תחר על זה, מלבד יום שבת עצמו שהוא המרובע הגדול הזה, אבל חמישי ושישי הם מצוינים לזה, וגם רביעי, בוא נגיד מאחר הצהריים. לפני זה, עד רביעי בצהריים, יום ראשון, שני כזה, ושלישי, פחות נוחים בשמיים. אז בגדול, החצי הראשון של השבוע הזה יותר רגיש, החצי השני, ג'וג'ה, את שוב מזיזה מצלמה מצופים בבית. אם רוקדת על הקרית פולקה, תודה רבה לך באמת. לא לגעת במצלמה, ג'וג'ה, זה לא עצם מחיכוכים של חתולות. תודה רבה. סליחה עם הצופות והצופים בבית. אז הראשון, שני, שלישי, עד רביעי בצהריים הם יותר רגישים, טיפה יותר מאתגרים, לשים לב במיוחד לשפיטה שלנו, גם על עצמנו וגם על אחרים, לא להיות דרמטיים, אובססיביים או סוערים מדי בימים האלה. אני לא רוצה ממש להיכנס לכל הטרנזיטים, כי זה פשוט שלושה ימים שיש להם אופי כזה, ואני משאיר אתכם בכוונה עם איזשהו משהו יותר רחב, שיתפוס יותר זמן. רק שתדעו שמדובר על צמידות של הירח וחירון מול ונוס ומרקורי, על מדובר על ירח במרובע לשבתאי ולפלוטו, ומדובר על כל מיני זוויות של 135, או צמידות לאורנוס, בין הירח לאורנוס ביום רביעי. יום רביעי הוא גם היום ששבתאי יחזור בו לתנועה ישירה, ונושאים של קריירה, נושאים של התבגרות, נושאים של לקיחת אחריות, התחילו להסתדר בצורה הרבה יותר נוחה ומיטיבה בחיים שלנו. אנחנו סוף כל סוף יכולים לשים את החותמת על
לקבל את הדרגות על העבודה הקשה שעשינו, so to speak. והדברים האלה יתחילו להתקדם בצורה יותר בריאה ונכונה, כשם שהימים ילכו וימשיכו אחרי יום רביעי. והירח יעמוד במשולש לאותו שבתאי באותו יום, ככה מתחיל את הרצף של מיום רביעי בערב או אחר הצהריים, שהופך להיות הרבה יותר מיטיב בשמיים, הרבה יותר נוח, שמדבר על איזושהי תחושה של עוצמה פנימית, שהאינטנסיביות שהייתי בה השיגה תוצאות. צריך לשים לב לא להיות אינטנסיביים מדי גם ביום רביעי חמישי, אבל בכל זאת יש פה הרגשה שאנחנו עלינו דרך ואנחנו הגענו לרמה חדשה, ואנחנו יכולים גם ליהנות מזה. זה זמן מצוין, גם חמישי גם שישי, ליהנות בחברת קרובים, משפחה מורחבת, אהובים ואהובות. יום חמישי בערב במיוחד טוב לעניינים אינטימיים, אם אתם או אתם בעניין. ויום שבת עצמו הוא הרבה פחות נוח. צריך מאוד להיזהר מהגזמות, צריך להיזהר מחוסר בהירות, מחוסר דיוק, מאגרסיות יתר. זה גם היום, נכון ג'ורג'יה, נכון, אני לא שוכח שיופיטר ונפטון יעמדו במרובם מדויק אחד לשני, והכל מצטרף ביחד לכדי מרובע גדול בשמיים. המרובע הזה בא, כפי שאמרתי, להראות לנו איפה יש דברים שנוגעים בדברים אחרים שעדיין צריכים תיקון. איך הכל קשור בהכל, ואיך הזהות הרגשית שלנו, האישית שלנו, ההגשמה העצמית שלנו, הפעולות שלנו, יכולות לעשות שינוי. האמת היא שאנחנו עושים שינוי, בין אם אנחנו רוצים או לא רוצים. השאלה היחידה היא, איזה סוג של שינוי אנחנו נעשה? וזה לא משפט שלי, זה משפט של ג'יין גודול, אותה אישה חביבה שחקרה שימפנזים וחיות כל חייה עם שיער לבן שכולכם מכירים, והיא ישבה עם גרטה גרונטברג, או איך שלא קוראים לה, הבחורה השוודית הנחמדה, ילדה נחמדה שוודית עם אספרגר, שהוציאה ילדים ועדיין הוציאה בכל העולם לשבות במחאה על האקלים, לקרוא לממשלות, לצאת ובעצם לעשות מעשה, להפסיק לתת את הכסף והכוח לחברות הנפט וקריאת המחצבים ולשנות את סדרי העדיפויות עכשיו. והמחאות האלה שבהם ילדים מפסיקים ללכת לבית ספר והולכים במקום זה לפרלמנט נמצאות בכל העולם, גם בישראל, ואני מאחל לנו כהורים שיהיה לנו ילדים עצמאיים, עוצמתיים ומשפיעים, ומה התפקיד שלנו כהורים פה, צריך לשאול, שיוכלו לקחת על עצמם שינוי כל כך נרחב וכל כך דרוש של סדר העדיפויות הכללי. אחד מהמשפטים היפים של גרטה זה שאנחנו המבוגרים כל כך ילדותיים, שאפילו את הנושא הזה של האקלים אנחנו לא לוקחים עליו אחריות ומשאירים את השינוי לילדים עצמם. אז בואו נבין שאנחנו גם היינו ילדים ושיש לנו ילדים, שגם בתור זקנים אנחנו ילדים, וכולנו צריכים להתגייס באיזשהו אופן. ובנימה ריאליסטית זו אני שולח לכם איחולי סגסוג וחיים ארוכים. תודה שאתם צופים ומפיצים את הסרטונים האלה. שיהיה לנו שבוע מצוין. אתם בועז פיילר.